Pone la mocha. טוב, שולם עליכם. אני מאוד שמחה שהזמינו אותי להיות יושבת ראש פה במושב שעוסק בלשונות היהודים, ורציתי להראות לכם, אני אגנוב כמה מילים מהמילים מהדקות הספורות שיש לי לדבר, להראות לכם אגדה של פסח שנתפסה בוונציה ב-1601. בוונציה התפיסו אגדות של פסח עם תרגום ליידיש ועם תרגום ליהודית איטלקית, אבל גם אגדות של פסח ללא תרגום. באגדות של פסח ללא תרגום, המדפיסים, היה להם פטנט יוצא מן הכלל, הוספה תוספת זולה לגידול מספר הקונים. האגדה היא כולה בעברית בלבד, אבל יש עמוד אחד ששם יש ההסברים להוראות לסדר בשלוש השפות. אתם יכולים, יש לכם את זה, אבל עכשיו חושך, אי אפשר לראות, גם אני לא יכולה לקרוא פה. אני מוסך, תדליקו את האור. כן. אל תפליק. טוב. זה... באגדה של 1599 יצא בוונציה אגדה ללא תרגום עם הוראות בלבד בשלוש השפות. לשון לעז, שזאת איטלקית יהודית, לשון ספרד, שזה לדינו או ג'ודזמו, ולשון אשכנה, שזאת יידיש. אותה אגדה נתפסה עוד פעמיים, מהר מאוד אחרי זה, 1601 ו-1603, גם היא ללא תרגום עם הוראות בשלוש השפות, אבל הפעם אז בסדר אחר, וזה מה שיש לכם ביד. לשון ספרד, לשון אשכנז, לשון לעז. אלה הלשונות שדיברו יהודים בוונציה, לא רק אותן, אבל בעיקר. ובלשון ספרד אני אקרא לכם, כי אתם צריכים לדעת שאני משהו שנקרא אשקפרדית. אז כתוב, קדש דירה קידוש. ורחץ לברה לסמנוס, אינו דירה ברכה. ביידיש, זצח צומטיש ונמח קידש ביהנד, דרנוך וש מתברוכת דיהנד. כן? תאמר ברכה, מהר, ותרחוץ את הידיים. באיטלקית, קדש, סדיצה לא קידוש. ורחץ, סלב אלימני, אינו דירה ברכה. תודה. עכשיו. שיש לנו את שלוש השפות, גם לא בסדר הזה, אלא לשון אשכנז קודם, אחר כך לשון ספרד, ולבסוף לשון לעז. שלושה חוקרים שעושים חייל בתחום של לשונות היהודים, וספרויותיהם, וספריהם, כולם באוניברסיטת בר אילן, כולם עם שורשים עמוקים מאוד באוניברסיטה העברית. ראשונה, קלאודיה רוזנצוויג, שהיא גם תלמידה שלי, היא עוסקת ביידיש, היא איטלקייה במוצאה, והיא תדבר על, שכחתי, ספרות יידיש בוונציה. תודה רבה. תודה רבה לך ותודה רבה לכל המארגנים. זו הזדמנות נדירה שאני יכולה גם להיות באזור של המאמל אושן וגם של היידיש.
ונציה היא אחד המרכזים של ספרות היידיש הישנה. כבר בתחילת המאה ה-16 היא הפכה להיות מרכז תרבותי של ממש בשביל ספרות היידיש. בשנים האחרונות הופיע ז'אנר חדש במחקר הספרותי, הז'אנר של אטלס הספרותים, הבונים מפות הממקמות גיאוגרפית, פעילות ספרותית תחת קריטריונים סטטיסטיים שונים. אילו היינו מנסים לסרטט אטלס של ספרות יידיש של שנה באיטליה, בוונציה הייתה מופיעה נקודה גדולה ביותר במפה זו. זאת מפני שהיא המקום ממנו הגיעו אלינו כתבי יד וספרים מודפסים רבים ביידיש ישנה, מז'אנרים שונים, תרגומי התנ"ך, אוספים של סיפורים, שירים מסוגים שונים ועוד. ייתכן שהאושר הזה הוא בחלקו מקרי, שכן הידע שלנו מוגמל במה ששרד בספרות היידיש מהמאה ה-15 וה-16. יש גם יסוד לשער שיש לכך גם סיבות לא מקריות הקשורות לוונציה עצמה, התקבלות היהודים אשכנזים על ידי העיר, היותה מרכז בינלאומי של הדפוס, היותה מרכז אינטלקטואלי, כלכלי, דתי, בינלאומי. הרבה ממה שאנו יודעים על היידיש באיטליה כונס אל קטלוג שהוכן על ידי חווה טורניאנסקי, מורתי, ואריקתים ב-2003. עבודה זאת אפשרה הערכה מחודשת של מקומה המרכזי של איטליה בתולדות ספרות היידיש, ותפקידה במעברי הידע גם בתוך האשכנז וגם מהאימפריה העותומנית לאשכנז. אולם, אם לשפוט על מי המקורות ביידיש, לפחות אלה שבידינו, מבחינת תרבות היידיש ונציה היא לא רק מקום של מעבר, השפה, הגיאוגרפיה וכל החיים החומרים של העיר הם חלק אינטגרלי של תרבות יידיש מקומית. בהרצאה הזאת אבקש לתת שלוש דוגמאות לכך כיצד הלשון המקומית, העיר ונציה והגטו היהודי בוונציה משתקפים בתוך טקסטים ביידיש בוונציה. ונתחיל מהצגת מקור שדווקא לא הופיע בקטלוג היידיש באיטליה המוזכר, ואני לא רואה את חווה, אבל חווה נכניס אותו למהדורה השנייה. מדובר במכתב ככל הנראה מ-1585 שנמצא בפרוטוקולים של משפטי האינקוויזיציה נגד הג'ודאיזנטי בוונציה. מדובר קודם כל במקור היסטורי, אודות יהודי שהתנצר, מנדולינו די סצ'ילה, אשר בכלא, אשר נקלע על ידי האינקוויזיציה, וכותב למשפחתו מבית הכלא לבקש עזרה. אולם, מכתב זו הוא גם עדות לשונית על מצב בו אל היידיש נכנסים בעוצמה מילים איטלקיות, במיוחד ונציאנית. אני קרא רק חלק קטן מהמכתב, אני רוצה רגע רק את זה לקרוא ביידיש. זיכט אוי מקנט קבל כדרך פינדן מיר צו הלפן יו יכן אס וס גביס מן הט מיר קישוף גמאכט דאס איך הין אס נין קנן קונפסירן. ואחר כך עוד פעם הוא אומר, זיכט נון אוי מקנט קבל כדרך פינדן מיר צו הלפן און וט אס ניט ור דובייט איך גוט גוטיס בורך דיר זול מיר אזוי פיל גנוד טון און זול צו קפורה ורן אייר דאס איך קומן צו ווס די ערערים בגערן ניכט אנדרס וואס אס מגלך זיך מיר צו הלפן. ויש אחר כך גם תרגום לאיטלקית וגם רישומים של המשפט, ואתם יכולים לראות ש זה טקסט מאוד חשוב ועצוב על יהודי שנמצא בכלא וקורא לעזרה מהמשפחה. המשפט הזה שקראתי, זיכט אוי מקנט קבל כדרך פינדן, תראו אם אתם יכולים ליצור איזשהו דרך כאילו לעזור לי. זה כמובן, אני חוזרת אחורה, מעיד על מילים איטלקיות כמו קואלקה, איזשהו, כן? שנכנסות ליידיש. אחר כך, תמיד באותו טקסט יש מילה קונפסרן, שזה מקונפסרה, איטלקית, וגם פציינציה, שזה גם מילה איטלקית שאנחנו מוצאים בהרבה טקסטים ביידיש. ישנו דוגמאות
נוספות לתופעה הלשונית הזאת, במיוחד בכתבי יד כמובן, אבל גם בספרים מודפסים, ובין אלה בעיקר ביצירות של אליהו בחור. ועכשיו אני כעת אציג שני תיאורים של ונציה, מתוך טקסטים ספרותיים של אליהו בחור. אסרי פליד, שיר השריפה, ופריז ומביינה, אשר ניתן לראותם כמקורות היסטוריים של חיי יהודים בוונציה, לפני ואחרי יסוד הגטו. כמובן שעלינו לזכור כי ביותם טקסטים ספרותיים עלינו להיזהר מלקורם כמקורות היסטוריים לכל דבר ועניין. במיוחד במקרה של רומן אבירי כפריז ומביינה, שהוא יצירה ספרותית בדיונית. אסרי פליד. הטקסט הראשון שכוונתי להציג הוא שיר על השריפה של גשר ריאלטו. כן? שנשמר, השיר נשמר בשני כתבי יד, והודפס על ידי חונש מירוק ב-1966. כבר דוד יעקבי השתמש בשיר כמקור היסטורי במחקרו על הבנקאים היהודים בוונציה, ובאמת, עכשיו אני לא התכוונתי לדבר על זה, אבל זה לפרופסור בונפיל, אנסלמו דל בנקו, הוא באמת כנראה היה גם מצ'נאט של אליהו בחור, כי אליהו בחור הולך איפה שאנסלמו דל בנקו מגיע, ואני חושבת שבאמת עבד אצלו כאינטלקטואל, מורה לילדים, עתיק כתבי יד וכו'. לחבות? אוקיי, לחבות את האורות. אני לא יודעת לחבות את האור. אוקיי, סליחה. אוקיי. השריפה התרחשה בינואר 1514, והשיר של אליהו בחור קובר כנראה בחודשים שבין האירועים, בין האירוע לפורים, המוזכר בסוף השיר. הבאתי לכאן התמונות של ויטורי קרפצ'ו ושל ג'נטילה בליני, מכיוון שזה רואים היטב שריאלטו היה מעץ, כן? והוא שונה מגשר השיש שאנחנו מכירים עד היום הזה, שכנראה בנוי בסוף המאה ה-16, כן? אתם רואים, כן. נכון, זה לא ריאלטו, זה ריאלטו, וזה רואים שזה אום פונטה לבטויו, כן. סליחה, תודה, זה לא ריאלטו. ממש לא, סליחה. עכשיו אני רואה. אוקיי. תודה. קשה להגדיר באופן מוחלט לאיזה ז'אנר אפשר לייחס את השיר הזה. באחד המאמרים, ממאריי, ניסיתי להדגיש, ראשית, את המרכיב הפרודי, מדובר בקונטרוקנטו, הזמירה של שבת, צור משלא אכלנו. שנית, את מסורת של פורים. שלישית, את המסורת ביידיש המתועדת היטב של השירים ההיסטוריים. ורביעית, את הפסקווינטה. השיר הוא כתב התגוננות של המשורר, אליהו בחור, נגד היהודי בשם הלל כהן. שהלשין על אליהו בחור ומסר אותו לרשויות תחת השמה שהוא בזז חנויות בזמן השריפה. אני רוצה רק לקרוא כמה בתים מהשיר שיכניסו אותנו למדיאס רס, אוקיי? אני עשיתי תרגום. אוקיי. לא, לא חשוב. זה רק הכתבה של מהכתב יד, זה בסדר. אתם יכולים לראות פה דוסליד, אוטל יבוכר גמאכט, אף דישרייפה פום ונדיק, אין ליד בניגון צור משלא אכלנו. כן, זה מהכתב יד שנמצא בבודריאנה. אני עשיתי סוג של תרגום ראשוני, כן? אז אני, זה היידיש, ואני אקרא לכם את התרגום לעברית. רוצה אני לשיר מעט, בכל הרע שלי, על דברים שזה עתה קרו, שכל אדם חייב לדעת, על המכה והמגפה שהתרחשה כאן הפעם בוונציה בשריפה אשר שרף אבונאי. אבונאי זה מילת, כן, טאבו, כן.
הייתה צעקה גדולה שכאן נשרף הריאלטו על ידי סוחרים ואצילים, על ידי יהודים, צעירים וזקנים. יהודים קוראים ליהודים, או קוראים, או יהודים, תקראו, יהודים, שיבואו מהר ומיד יהיו מוכנים להמיס למען אבוני. ופה אני עוברת לבתים האחרונים. שום דבר אחר אינו מכיס אותי כמו כשיש אני עושה משהו, והוא עבוד כאן ושם, וכל אחד שותה ברצון את דמו. מה שהשירים עושים זה בסדר גמור, מעבירים להם את הכל, שירחם אבוני. איש אני עושה בסדר, כביכול משהו רע, כן? ולמעשה דוחף אותו הצורך, והשירים בדרך כלל עושים זאת בפרסיה. ולו אני צריך לספר כל מה שהם עושים בתוך שנה, לא היו מספיקים לי הימים שנתן לי אבוני. גם רחוק עד איטליה יש לדבר צורה רעה, שום חטא אינו בושה, כל אחד עושה כרצונו. איש חסיד מוצאים לעתים נדירות בין הזקנים. האמונה יהודית הולכת על קביים, אף אחד לא מכיר באבוני. ארורה תהיה מלחמה, ואלה שחשבו אותה. נשמעת כמה אנשים המלחמה שברה, וזה לא מספיק עדיין שמלחמה מתחילה עכשיו, שאני בהכרח אומר דבר שקר, את זה ייתן אדוני. עכשיו רצוני להזכיר את השם של מי שחיבר את השיר הזה, וחייב להיות מוכר לכם, מכירים אותו טוב לפי יצירותיו. הוא אחד מהבחורים שתמיד אימם עוקץ, צוחק, ועם זה פורים טוב ושמח ייתן לכם אבוני. בבתים ספורים אלה אפשר לראות תיאור ריאליסטי של השריפה, מלווה על ידי הערות על החברה היהודית בוונציה, וברקע עדים למלחמת ליגת קמברה. עכשיו אני רוצה, זה הבית האחרון, אני רוצה עכשיו לעבור על טקסט השני, מתוך הטייל, החלק השני, השביעי של פאריז אומביינה. הרומן הבירי פאריז אומביינה חובר כנראה בוונציה בין 1532 ו-1550. הגרסה המודפסת שבידינו, שהיא ככל הנראה הדפוס השני, ראתה אור בוורונה בשנת 1594. הרומן הוא עיבוד ליידיש של הרומן הבירי איטלקי פאריז אומביינה, שהוא עצמו עיבוד לרומן צרפתי. זה לא מקום להיכנס לוויכוחים על זהותו של, של מחבר הרומן ביידיש, ואני מקבלת את התריקתים שהמחבר הוא אליהו בחור. הרומן יצא בשתי מדורות ביקורתיות ב-1996, אחת על ידי ריקתים ואחת על ידי חונש מרוק. הקטע נבחר כולל בתים הממוקמים בפתיחת התהיל השביעי כאקסקורסוס היוצא מעלילה. כאשר מתבוננים במקור האיטלקי של היצירה, אנו רואים את שמה של ונציה מוזכר בעלילה כפרט שולי, כמקום אליו הגיבור פאריס נוסע באחת מהרפתקותיו. בעיבוד ליידיש, לעומת זאת, הזכרת השם ונציה, שהיא גם מקום מושבו של אליהו בחור, הזדמנות בשביל המשורר לפתוח ברורים סטירים על היהודים הוונציאנים. הטקסט מוכר גם כאחת העדויות הראשונות למילה גטו, ומלווה בתיאור של חיי הקהילה של יהודי ונציה. הקטע שנציג מיד הינו דאיקסיס, כלומר איננו חלק מסיפור עלילה כפי שהזכרתי, אלא פנייה ישירה של המחבר אל הקוראים. כאן כדאי להזכיר שפניות כאלו הן שכיחות בספרות הבירית של התקופה, ואריוסטו משתמש בהן הרבה גם כן, וליהו בחור משתמש בהם לעתים קרובות במיוחד כדי לייצר ריחוק אירוני מעלילה. וזה הטקסט. דוזי בטייל, יחבט מיין גוט, דן יחשטץ ליבט, דסר מרהיל פצוצי דזם טייל לזיבט. יו, אני מתפלל ללוקאי, ללוקי, שאותו תמיד אני אוהב, שיעזור לי בחלק הזה השביעי. וזה תרגום נגיד ראשוני. ישנם הרבה אנשים שפותחים את פיותם ותמיד דואגים להיות פטפטנים ומספרים בלעג לעתים קרובות עלילת שקר על אחינו בוונציה. הם מספרים כמה אלה מיסודם לא אמינים ולא בעלי חסד, לא יכולים לשאת שום איש זר,
ואילו לעצמם הם מאחלים רק טוב וכבוד. מגיע לעיר אורח זר, והרי כאילו מסריח, הוא חייב להיות בצום ארוך לפני שיתנו לו דבר מה לשתות. זה נראית להם טובה גדולה כשמנידים לו עם ראשם, כאילו זה מאמץ גדול מדי לפיותם אם יהיו צריכים לברכו בשלום. אף לא אחד אומר לו מילה, אף לא אחד שם לב אליו. הוא חייב להסתובב בגטו זמן רב כדי שיוכל למצוא שם, שם חברה. אם יש מישהו שעושה זאת, הרי הוא רוצה להשיג משהו ממנו, או רוצה להרגיז אותו בהצקות, ואז סובבים סביבו כפרוחים סביב עמם. לעתים קרובות הם חושבים שיש להם טמבל, ובכך מרים את חרפתם שלהם. ולעתים קרובות, אחד לבוש, מעיל מאיים, פה משתמשים במילה איטלקית קאפה, כן? יבריח אותו מוונציה, מפוחד. רק עושים הם קליפ קלאפ וחושבים שמגיע להם פרס. ושהם אדונים של ונציה ושל חומותיה, ואנחנו להם כעבדים ועיקרים. ייתכן שאנחנו עיקרים וגם פרות, כך כשאחד מהם מחובר אלינו, אנחנו תלויים בו כל הזמן. אנחנו לא יודעים לעשות לו מספיק כבוד, שום כסף ושום מאמץ אינם בעיה בשבילנו. ובלי לשקר, הרי שהכל עבוד באמת, ברגע שהם מתרחקים מאיתנו, הכל נעלם, או שהם פשוט סבורים שאנחנו חייבים להם. על הנושא אוכל להוסיף הרבה יותר, אך אני לא רוצה שכולם יטפלו אליי. השיר זאת בנוצתי. אני מפחד שיסנו אותי בגלל זה, למרות שהגנתי עליהם בכל הערים, הכיכרות והרחובות, וגיניתי השמצות שכאלה, ואמרתי, אם היית אחד, אתה כזה, היית מתנהג באותו אופן שלהם. והאופן הוא לא טוב. את האמירה הזו איש לא יכול למנוע ממני. אכן, אנו כולם בשר ודם, ואלוקים מזין את כולנו. ובמנטובה ובפררה לא עושים כך, ולא באודינה ובפדובה ובוורונה. ועוד פחות מכאן, מרים עוינות בג'נובה, אשר לשם הגיע פריס שלנו. פריס הגיבור. ועם זה אני מסיימת. ונציה מתוארת בתירדה זו היא ונציה יהודית, ונציה של קהילות סגורות, עשירות, מתנסות, שמתייחסות ליהודים זרים כמו לעבדים וכקורבנות אפשרים לרמאויות שונות. אבל מנגד צריך לזכור שיהודי ונציה הם גם הקוראים הראשונים של פריס ומוויינה, ושקשה לקבוע מסמרות מהן כוונותיו אמיתיות של משורר כמו אליהו בחור, שאהב לשחק עם קהל, קוראיו. תודה רבה.